מה שהכרתם היה זה ברור, שזו התחלה מתוקה של סיפור. משנה לשנה הבנו יותר שעדי וערן זה לא ייגמר. רצינו לומר בהמון אהבה שאיתכם להיות זאת תמיד חוויה, אנרגיות טובות והומור שהורס, שתמיד איתכם זה מה שתופס. ריגושים היו וחיממו את האווירה, ההורים עוד לא ידעו אז מה שם מתרחש, ובטעות נשלח ה-SMS. ופתאום ענתה לאמא, התבלבלת נפל, ה-SMS שלך הגיע בטעות אליי. מה שהתברר אחרי זה כרומן גדול, אז תקשיבו זה עוד לא הכל. כי לא חשוב איך נשען ולא חשוב לאן נצא, העיקר שנעשה זאת רק ביחד זו עם זה, ולא חשוב האם נצא ומקסימום אפשר לחלוק. העיקר שיש את שושי וחנוך, אנחנו אוהבים אתכם כי כיף להיות בקרבתכם, צחוקים דקות סיפורים וריחולים, אתם זוג כזה מדהים. אני רוצה כבר נכדים אך לא אלחץ כי אני לא פולניה. מתחת לחופה נשבעתם אמונים, ומפה כבר מתחילים חיים אמיתיים. יש כניסה כלים וכבר הספונג'ה מחכה, אז ממחר חפשי כבר מנקה. כן, אנחנו אוהבים אתכם מאוד מאוד, והלילה לא נפסיק לשיר וגם לרקוד, שתדעו אנחנו בשבילכם נהיה לעד, כי אתם זוג כה מיוחד. עם אהבה ויד ביד תבנו לכם עתיד נחמד, תקימו משפחה בארץ ישראל יחדיו. נשלח לכם מכאן ברכה, שיהיה בהצלחה. אוהבים אתכם מאוד המשפחה.